first is we called it primeval history. ראשון אנחנו קוראים לזה, לא יודעת. היסטוריה מוקדמת? ההיסטוריה קדומה. אוקיי, קדומה. היסטוריה קדומה. Yeah. And that has 4 events. ואז יש שם 4 מקרים. The creation, בריאת העולם, the fall of sin, the fall of man into sin, כשבן אדם חטא, the flood, מבול, and the division of the nations at Babel. וחלוקת העמים בבבל. That's chapters 1 to 11. זה מפרק ראשון עד 11. The second part of the book we called patriarchal history. ופרק השני של בראשית זה התקופה הפטריארכלית. תקופת האבות. ומישהו אחר. טוב שאתה פה. And that's also divided into 4 parts. וזה מחולק גם ל4 חלקים. Abraham, Isaac, Jacob, and Joseph. אברהם, יצחק, יעקב and יוסף. So what do you think? Where does God put the emphasis? On the 4 events or the 4 people? Where do you think God put the emphasis? On the 4 events or the 4 people? איפה אתם חושבים אלוהים שם דגש? על 4 מקרים או ל4 אנשים? I think it was on the 4 people. Yes, why? Because they have longer chapters. Yes, because because there's more space. 4 אנשים כי הפרקים שם יותר ארוכים. We all know that if we have something that's not important to talk about, we don't talk much. ואנחנו גם יודעים שאם יש משהו שלא חשוב, אנחנו לא כל כך הרבה מדברים על זה. But when we think something is important, we talk a lot. אבל אם אנחנו רואים משהו חשוב, אז אנחנו מדברים הרבה. So it's interesting when we see that these 4 events are massive events, huge events. ואם אנחנו מסתכלים על 4 המקרים האלו, זה מקרים גדולים כאלו. מקרים או... אירועים. זה לא מקרה. אירועים, כן, נכון. זה אירועים גדולים רציתי כאלו. לומר, אבל לא. כן, זהו אני... But we see that from God's perspective, the lives of these 4 people are more important. ואנחנו מסתכלים על החיים של האנשים האלו ממבט של נקודת המבט של אלוהים. Okay, so we got through chapter 3, and so we need to get through chapter 50. אנחנו עכשיו בפרק 3, ואנחנו צריכים להגיע לפרק 50. We said that one of the major themes in Genesis is consequences for sin. ואנחנו רואים שהרבה נושאים שם בראשית זה ההשלכות של החטא. And that's what we see in chapters 4 and 5. וזה מה I'm sorry, chapters 3 and 4. וזה מה שאנחנו רואים בפרקים 3 ו4. Of course, we see that God's pronouncement of judgment on the snake and on the woman and the man because of their sin. ואנחנו רואים שאלוהים נותן משפט לשטן ולנחש ולאדם ולחווה בגלל החטא שלהם. We also said that another major theme in the book is God's grace. ואנחנו גם רואים שבספר הזה הנושא עוד נושא גדול זה חסד. We see that in chapter 3, verse 15. וזה מה שאנחנו רואים בפרק 3, פסוק 15. Could someone read that for us? אם מישהו יכול לקרוא את זה. ואיבה שית בניך, ובין האישה ובין זרעך ובין זרעה, הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב. This is the promise that God will send a man who will defeat Satan.
וזה הבטחה שאלוהים ישלח בן אדם שהוא ינצח חטא. And of course, this is not a normal man because he can defeat Satan. וכמובן זה לא בן אדם רגיל כי הוא צריך לנצח את שטן. So from the very beginning, God gave this amazing promise that eventually he would send a warrior who would defeat Satan. וזה מה שאנחנו אומרים שמההתחלה אלוהים אמר שהוא ישלח בן אדם שהוא ינצח את השטן. Okay, let's look at chapter 4. בואו נסתכל בפרק 4. Can I say something about chapter 3? Sure. Yeah, and it was amazing that God, for the first time, and may I say for the first and the last time, that talked about a son of a woman, like הצאצאים של אישה, כי זה לא כל כך מוזכר בכתובים, שאלוהים מדבר על צאצאים של אישה, לא על הצאצאים של הגבר. Yes. Yeah. So there's thank you. Of course there's we could spend the whole 2 hours on that one verse. אנחנו יכולים לדבר על הפסוק הזה שעתיים. But you remember that the goal of this course is to אבל זוכרים שהמטרה של הקורס שלנו is to give an overview. לתת את סקירה של הכתובים. So I'm speaking to myself. In chapter 4, בפרק 4 we see one of the first results of sin, אנחנו רואים את התוצאה הראשונה של חטא. and that is the first two brothers, one of them killed the other. וזה שני אחים שאחד מהם רצח את השני. And we see the older was the one who was in sin, the younger was the one who was pleasing to the Lord. ואנחנו רואים שהאח הגדול הוא היה בחטא והשני רצוי בעיני אלוהים. כן. The next section, verses 17 through 22, we have this brief overview of the origins of the civilization of man. מפסוק 17 עד 22 אנחנו רואים origins. תרבות. כן. סקירה מהירה. And it ends with this poem by Lamech in verses 23 and 24. והוא מדבר פה על למך, כן? את רוצה שאנחנו נתרגם? כן, בואי תתרגמי, נראה לי יותר טוב. I'll try my best. בפרק 4, פסוק 23. יש בעצם השיר הראשון של למך. And what do we learn about him? וזה מה שאנחנו לומדים עליו. That he was a polygamist. He had 2 wives. היו לו 2 נשים. הוא היה פוליגמיה. כאילו פוליגמיה זה ריבוי נשים. Yeah. And we also see that he was very cruel. אנחנו גם רואים שהוא היה מאוד אכזרי. He said, I've killed a man for wounding me and a boy for striking me. כתוב פה, כי איש הרגתי לפצעי וילד לחבורתי. So this is the results of sin. אז זה תוצאות החטא. We see the distortion of God's plan for marriage. אנחנו רואים את העיוות של אלוהים במטרה של הנישואים. ברית הנישואים. And we see, of course, the sinful results of man's anger. אנחנו גם רואים את תוצאות החטא של כעס האדם. But this chapter ends with hope. אבל הפרק מסתיים בתקווה. And in verse 25 and 26, בפסוקים 25 we ו-26, read about the birth of Seth. אנחנו קוראים על הולדת סט. And it is from Seth that
we've seen the line of Cain in chapter 4, אנחנו רואים את השורשים מקין, and now we're going to, and we see how that ended ואנחנו רואים איך זה הסתיים with Lamech. עם למך, And now we're going to see hope that will come from Seth. ועכשיו אנחנו רואים את התקווה שתבוא מסט. When we come to the second section of the Toledot in chapter 5, כשאנחנו מגיעים לחלק השני של תולדות האדם בפרק 5, בפרק ה', and it's a long list of different names, יש ממש רשימה ארוכה של שמות שונים, and for every single one of them we read this phrase. ועבור כל שם, עבור כל בן אדם, אנחנו רואים את המשפט זה, it's the same phrase, Yes, and he died. והוא מת, וימות. Vayamut. For every single one in this line except for who? אנחנו רואים עבור כל בן אדם בשושלת הזאת, חוץ ממי? מתושלח. מתושלח. No, Enoch. Enoch. חנוך, סליחה. That's okay. חנוך. It's a good thing I'm here. Because I know. That's okay. You need more coffee. And it says he walked with God and God took him. כתוב בפסוק 22, והתהלך חנוך את האלוהים, 24, סליחה, ואיננו כי לקח אותו אלוהים. So we see again in chapter 5 the theme, the consequences for sin. גם פה אנחנו רואים בפרק 5 את תוצאות, את ההשלכות של החטא. And what is that? ומה הוא? death. Mount. Of course, in Enoch, we see God's original intention for us as people. For what? His intention, his plan, his goal. What he wants אנחנו for us. בעצם רואים את המטרה של אלוהים. For mankind. עבור האנושות. Yeah. To walk with God. To פשוט be in ללכת fellowship עם with אלוהים. God. להתהלך עם אלוהים. Yeah. Okay. And so you remember that for every time we get to a Toledot, what's the emphasis? אז You כל remember? פעם כשאנחנו מגיעים לתולדות האדם, the emphasis, אז מה הדגש? Or איפה הדגש? איפה הדגש? מי יודע? When we read one of these are the generations, the Toledot, where's the emphasis in that structure? אז כשאנחנו קוראים על תולדות האדם, מה הדגש בתולדות האדם? Yeah. That's true. That's true. It is repeated every time. So, גם אתה צודק. You can see the sin, like we Sure. doing the opposite of God's plan. גם את צודק. So, okay. So let me give it the right answer. אז אני אתן לכם את התשובה הנכונה. No, where's the emphasis in this literary structure, this literary אוקיי, pattern? אז הדגש, איפה הדגש נמצא בחזרתיות הספרותית בתולדות האדם? It's always at the end. זה תמיד בסוף. And so it's so he goes through these lists to bring us to a conclusion. And the last person in the list is then where the next story will start from. הוא מעביר אותנו דרך כל הרשימה הזאת של תולדות האדם, עד שבסוף מגיעים לסיכום, Okay, שהוא בעצם הדגש. and who's the last name in chapter 6? ומה השם האחרון Noah. בפרק 5? And why is Noah important? ולמה נוח הוא חשוב? Because the story of the flood. Yeah, בגלל הסיפור של המבול. because if we didn't have Noah, then we wouldn't be here today. אם לא היה לנו את נוח, אז לא היינו פה היום. Yeah, so Noah was the man that God would use to save mankind.
אז נוח הוא האדם שאלוהים משתמש בו כדי להציל את האנושות. So in chapters 6 through 9, we see the next, we see the flood. בפרק ו' מ-6 עד 9, אנחנו רואים את הסיפור של המבול. We see the reason for the flood. Wait, chapter 6 to 9? Yes. אוקיי, סליחה. אז מפרק ו' עד ט', אנחנו רואים את הסיפור של המבול. What was the reason for the flood? מה היה הסיבה למבול? אנשים היו חוטאים, כל האנשים באו היו חוטאים, והיה... לא יודע, זה פיקשן, לא משנה. אבל כאילו היה חטא בארץ, ולא היינו צדיקים. היחידי שעוד היה הכי קרוב לצדיקות זה הנוח, אז הוא ביקש מנוח לבנות לו את הסירה. כן. כן. תשובה נכונה, אבל טובה. Because of man's, because of his growth in sin, בגלל שהאנושות רק נכנס עמוק יותר לחטא. and the chapter starts with this very strange verse that the angels were taking women to be wives. הפרק מתחיל בכך באיזשהו קטע מאוד מוזר שהמלאכים התחילו לקחת נשים אנושיות כנשים. And we understand, of course, this would be a corruption of mankind. וזה בעצם ההתחלה של העיוות האנושי, של האנושות. And so we see this is also one of the reasons for the flood. ו'. זה באמת התמרדות? כן. כן. Yeah, מלאכים שהם הלכו עם השטן. yeah, the phrase here, sons of men, b'nei Elohim, always refers to angels. כן, פסוק, ויראו בני האלוהים את בנות האדם כי טובות הנה ויקחו להן נשים מכל אשר בחרו. Yeah, so every other place where this phrase is used, it refers to angels. I know there's other interpretations, but that's... אוקיי. בכל מקום שכתוב Yeah. בני האלוהים, יש הכוונה זה למלאכים. But then verse 8, Noah found favor in the eyes of the Lord. ואז כתוב בפסוק 8 בפרק ו' ונוח מצא חן בעיני אלוהים. Question, of course, why did he find favor with God? עכשיו שאלה, למה נוח מצא חן בעיני אלוהים? What is written? מה כתוב? It was Rachel, did you say Rachel? Okay, I admit, it's a trick question. זאת שאלה מאוד טריקית. Because it doesn't say why he בגלל found שלא favor. כתוב בדיוק למה הוא מצא חן בעיני אלוהים. The idea is God gave him grace. הקטע הוא שאלוהים נתן לו חסד. It doesn't say he earned favor, it says he found it. לא כתוב שהוא הרוויח את החסד, אלא כתוב שהוא קיבל אותה. כן, איך כתוב את זה? Oh, and verse 8, הוא מצא חן. מצא חן בעיניו. Yeah. In chapter 7 it does say, I have seen that you are righteous before me in this generation. That's true. גם אתה צודק. It wasn't like Yeah. an evil guy. Yes, כן, הוא לא היה בדיוק אדם רע. absolutely. Absolutely. We see that בדור שלו. he was righteous. צדיק בדור שלו. In this period of time, Yeah, compared to all the people, he was righteous. right. Was the most righteous. Yeah, he wasn't sinless. Yes, we know that he was a righteous man, yes. אנחנו יודעים שהוא היה בן אדם צדיק. But verse 8 says that he found favor. ובפסוק 8 כתוב שהוא מצא חן בעיני אלוהים. And that means that God is the source of the grace. זה אומר שאלוהים הוא מקור החסד. And verse 9 gives the generations of Noah. מפסוק 9 רואים את בעצם תולדות נוח, But this time is very short. וזה יותר קצר. Noah. Yeah, and he gives us 3 sons. That's it. נוח פשוט מביא עוד 3 בנים.
And again, the author is trying to draw our attention to the fact that Noah is going to be the next important figure. ואז המחבר בעצם מנסה למשוך אותנו לנקודה שנוח הוא So God gives רגש פה. Noah very clear instructions about how to build an ark. ואז אלוהים נותן לנוח ממש הוראות מאוד ברורות לאיך לבנות את התיבה. And it's fascinating that there's been studies and that the dimensions for the ark are actually the dimensions that they use in shipbuilding today. זה מדהים לראות שההוראות לבניית התיבה זה אותן הוראות שמשתמשים היום בבניית ספינות. And there's lots we could say about that, but we need to press on. יש הרבה שאנחנו יכולים להגיד על זה, אבל אנחנו צריכים להמשיך. And so the flood comes, אז המבול מגיע, and of course we have to understand that this was, you have to understand the entire world was annihilated except for this small group of people. אז אנחנו צריכים להבין שבעצם כל העולם נחרב חוץ מקבוצת האנשים הקטנה הזאת. And so this is one of the most sad chapters in the scripture. אז זה אחד הפרקים הכי עצובים בכתובים. And you can just imagine how Noah and his family felt when they realized that all the earth had been killed. אתם יכולים רק לדמיין אפילו מה המשפחה של נוח הרגישו כשהם הבינו בעצם שכל מי שהתהלך באדמה פשוט נהרג. And in verse 22 of chapter 7, בפסוק פסוק 27 בפרק ז', 22. 22? What chapter? כ"ב, 7. פרק, פסוק 22 בפרק ז'. כן. כל אשר נשמתה רוח חיים, באפיו בכל אשר בחרבה מתו. Yeah, so everyone perished. אז כולם מתו. Chapter 8 is the story of the flood, the water going down. אז פרק ח' זה הסיפור של המבול, על זה שהמים יורדים. And it ends with Noah coming out of the ark, and what's the first thing he do? He does. וזה מסתיים בכך שנוח יוצא מהתיבה, ומה הדבר הראשון שהוא עושה? Drunk. Yes. Wait, sorry. What? What he called? No. Yeah, he offered sacrifice. נכון, הוא הציע קורבן. הקריב קורבן. Yeah, and what's the idea of a sacrifice? ומה הרעיון של קורבן? to our sins. פורים? Grace, קורבן, כאילו, תודה. Yeah. For things. There's always two aspects. It's תמיד יש שני פרספקטיבות. תודה. אחד מצד אחד זה תודה, It's a form of worship. זה סוג של הפגנת הלל, תודה לאלוהים. And it's also a reminder of our need for atonement for sin. וזה כמובן גם בשביל שאנחנו נזכר על הצורך בכפרה על החטא, סליחה. And we notice that Noah prepared for this moment. אנחנו רואים שנוח בעצם מתכונן לרגע הזה. Because of those animals he took 7, not just 2. בגלל שמכל החיות האלה הוא לקח 7 ולא 2. 7? Yes. Of each animal. Of the animals that he sacrificed. אוקיי. אז על החיות שהוא בעצם הקריב הוא לקח 7 ולא 2. Yeah. So chapter 9 verse 1, God blessed Noah and his sons, be fruitful and multiply and fill the earth. אז בפסוק 9 עד 10, in chapter 8, right? 9. verse 1. בפסוק 1 בפרק ט', ויברך אלוהים את נוח ואת בניו, ויאמר להם פרו ורבו מלאו את הארץ. This is, God repeats what he told man at the beginning. אז בעצם אלוהים הוא חוזר על מה שהוא אמר לאדם בהתחלה. So this is a new beginning for mankind. אז זאת ההתחלה החדשה של האנושות. And then we come to another of one of the main themes of this book.
ואז אנחנו בעצם מגיעים לאחד הנושאים העיקריים בספר הזה, And that's verse 9. וזה בעצם פסוק 9. He says, I myself to establish my covenant with you. ואני הנני מקים את בריתי איתכם ואת זרעיכם אחריכם. Covenant is one of the most important topics in the book. ברית זה בעצם אחד הנושאים הכי חשובים בספר. And God's covenants are a way of giving grace to people. והברית של אלוהים זה בעצם דרך שבה הוא מפגין חסד כלפי Now, אנשים. this is an interesting covenant זאת ברית מאוד מעניינת. because it's not just with Noah, but he also makes it with all creatures. זה לא רק ברית שהוא עושה מול נוח, אלא לכל היצורים החיים. Verse 12, I am making between me and you and every living creature. בפסוק 12, ויאמר אלוהים, זאת אות הברית אשר אני נותן ביני וביניכם, ובין כל נפש חיה אשר איתכם לדורות עולם. Every covenant has a sign. לכל ברית יש סימן. What's the sign of this covenant? מה הסימן של הברית הזאת? Keshet. Keshet. הקשת. B'Anan. And so every time we see the rainbow, we remember God's promise. כל פעם שאנחנו רואים קשת בשמיים, אז אנחנו בעצם זוכרים את הברית של אלוהים. Of chapter 10 begins the next Toledot. פרק י' מתחיל בתולדות, סדר תולדות הבא. Yeah. And again, it's a list of names. ושוב, זה רשימה של שמות. Now, it's interesting that he divides all the earth into different areas, different people groups. זה מעניין שהוא עושה בעצם חלוקה של כל הארץ בין קבוצות שונות. However, for Canaan, starting verse 15, he gets very specific. אבל לכנען הוא נותן בעצם מקום מאוד ספציפי. Why? למה? Who was going to come into the land of Canaan? מי יגיע לאדמת כנען? Yeah, there's the sons of Israel. בני ישראל. And they needed more specific information to know who was there because they had instructions about what to do with them. בני ישראל היו צריכים לקבל הוראות מאוד ספציפיות לגבי מי שנמצא כבר שם, כי אחר כך הם צריכים לדעת מה לעשות איתם. So even in this list we see that this was written in particular for the Israelites. אנחנו רואים שבמיוחד בקטע הזה אנחנו רואים שזה נכתב במיוחד לעם ישראל. And it ends, of course, with people ending up what does it end up on? The next major stage we read is in chapter 11. והשלב העיקרי הבא הוא בפרק 11 י"א. And this is the next rebellion of man against God. זה בעצם המרד הבא של בני האדם נגד אלוהים. God had given a command to mankind to fill the earth. אלוהים נתן ציווי לאדם בעצם למלא את הארץ. But look what they say at Bavel. אבל תראו מה הם אומרים בבבל. Verse 4. בפסוק 4. ויאמרו הווה, נבנה לנו עיר ומגדל וראשו בשמיים ונעשה לנו שם, פן נפוץ על פני כל הארץ. They said, well, God said we're supposed to fill the earth, but we don't want to. We want to stay here. אלוהים בעצם אומר לנו למלא את הארץ, אבל אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים להישאר באותו מקום. So they refused to do what God had told them. אז הם בעצם מסרבים לעשות את מה שאלוהים אמר להם. And the end of the story is what? ובסוף הסיפור מה קורה שם? God says, you're going to do it anyway. אלוהים אומר, אתם בכל זאת תעשו את זה. כן. שוב, הם רצו לבנות את המגדל. ולעשות לעצמם שם. הם רצו להישאר בעצם להתקבץ ביחד ולא להתפזר בכל הארץ. And also, of course, when they said they want to make a name for ourselves, this is an expression of pride, of course.
וכמובן שהביטוי שהם אומרים לעשות לנו שם זה ביטוי של גאווה. And It's also like a form of strength, I guess. well, yes, yeah. They want to be like הם גם רצו להיות חזקים. But God showed that what you will not do in obedience, I will make you do in judgment. אלוהים בעצם מראה שמה שאנחנו לא נעשה בציווי, הוא בכל זאת יגרום לנו לעשות את זה במשפט. So they said, we will make a tower that reaches to heaven. אז הם בעצם אומרים שאנחנו נבנה לנו מגדל שיגיע לשמיים. They never reached heaven. הם לעולם לא הגיעו לשמיים. So God had to come down to look at their tower. אז אלוהים היה צריך לרדת, להוריד אותם. And so therefore we read verse 9, the Lord scattered them abroad over the face of the earth. ואז בפסוק 9 כתוב שבעצם אלוהים פיזר אותם. ומשם מפיצם אדוני על פני כל הארץ. Verse 10 of chapter 11, we get to the next תולדות, ואז בפסוק 10 אנחנו מגיעים לרשימת תולדות הבא. which is the generations of Shem. ואלה בעצם תולדות שם. And who's at the end of the list? ומי נמצא בסוף הרשימה? Avram, אברהם. which brings us now to chapter 12. שזה מה שבסוף מוביל אותנו לפרק י"ב. Now we're starting the second major section of the book, the history of the fathers. אז אנחנו בעצם מגיעים לחלק השני של ספר בראשית, שזה בעצם היסטוריית האבות. So all these chapters are the history of one family. אז בעצם כל הפרקים האלה זה היסטוריה של משפחה אחת. And there's a few things that we see over and over. ויש כמה דברים שאנחנו רואים שחוזרים על עצמם שוב ושוב. And the first we see at the beginning of chapter 12. והדבר הראשון שאנחנו רואים זה בהתחלה של פרק 12, של י"ב. The Lord said to Abram. אלוהים אומר לאברהם. So there's, of course, we have to ask the question, why did he choose Abram? אז כמובן שאנחנו צריכים לשאול את השאלה, למה הוא בחר באברהם? What's written? מה כתוב? Okay, it's a trick question. גם שאלה לא טריקית. כתוב, בדיוק. שאלה טריקית, גם פה לא כתוב. Yeah, the whole point is God chooses, and from us, the reason is hidden. אוקיי, אז הקטע הוא זה שאלוהים בוחר, אבל הסיבה נסתרת מאיתנו. But we see over and over he emphasizes God does not choose like man chooses. אז פה אנחנו שוב רואים על זה שאלוהים בוחר לא בצורה שהיא דומה לאדם. אדם בוחר מסיבות מסוימות, אבל אלוהים בוחר לא כמו בני אדם. In the ancient world, the most important in the family was the firstborn. בעולם העתיק, הבן אדם הכי חשוב במשפחה זה בעצם הבכור. הבן הבכור, הראשון. נקודה גדולה. סימן Just like that. But we see that over and over, God does not choose the firstborn. He chooses someone else. אבל שוב, גם פה אנחנו רואים שוב ושוב שאלוהים לא בוחר את הבכור, אלא דווקא מישהו אחר. And we also see the theme of covenant. גם פה אנחנו רואים בעצם את הנושא של הברית. And what's the purpose of a covenant? ומה המטרה של הברית? To give grace to mankind. לתת חסד And לאנושות. that's what he says. He says, I'm choosing you, Abram. הוא אומר בעצם שאני בוחר בך, אברהם. He says, the end of verse 3, and in you all the families of the earth will be blessed. והוא בעצם אומר בסוף פסוק 3, בך כל משפחות האדמה, ונברכו בך כל משפחות האדמה. We always see that God chooses not because he doesn't want to bless others, but so that this covenant will be a source of blessing for everyone. הוא בעצם אומר שהברית הזאת הוא לא רק נועד לאברהם, אלא לכל מי שיבוא אחר כך. כל העולם. And there's
three main parts to this covenant. ויש 3 חלקים עיקריים בברית הזאת. Land, אדמה, the seed, הזרע and blessing. וברכה. And the nature of this covenant, מה? bracha. אדמה, זרע וברכה. No, eretz. יותר טוב. ארץ. No, land. כן. We don't say we come to Adamat Israel, right? So, yeah. So, this is one of the most important 3 verses in all the scripture. אז אלו בעצם 3 הפסוקים מבין החשובים ביותר בכתובים. In Genesis 3:15, we see that God promised someone who would come and defeat Satan. Chapters what? 3, Gimel. 3, Uh, 2, 15, ט' no, 3 ו-15. אז בפרקים 3 ו-15 אלה פרקים על God promised to send a warrior who would defeat Satan. שאלוהים בעצם הבטיח שהוא ישלח לוחם שינצח את השטן. Now we know where that warrior will come from. עכשיו אנחנו יודעים מאיפה הלוחם הזה יגיע. פסוק 15? כן. סורי. אז כן, פרק פרק 3, ג' 15, פרק ג' פסוק 15. 15. And now we know where the warrior will come from. ועכשיו אנחנו יודעים מכאן שמאיפה מגיע הלוחם הזה. פרק 3, פסוק 15. מזרע אברהם. So he says he's gonna, okay. He says he's gonna bless all the earth. הוא אומר שהוא הולך לברך את כל העולם. No, it doesn't say, of course, it doesn't say, Natasha's correct, it doesn't say, and I'm gonna send the warrior through you. נכון, הוא לא מציין פה שום דבר על הלוחם. But what's the most important thing that mankind needs? אבל מה אחד הדברים הכי חשובים שהאנושות צריך? אמונה. חסד. No. Yes. לוחם. ישועה משטן, מחטא. And now we know that. I mean, Abraham just knows, God will bless everyone through my family. כל מה שאברהם יודע זה שאלוהים הולך לברך את כל העולם דרך המשפחה שלו. Now, we know that the ultimate blessing that God gave through Abraham was Adon Yeshua. אבל אנחנו יודעים שהברכה האולטימטיבית זה בעצם האדון ישוע. But what we see is God gives all these details of the life of Abraham. אנחנו בעצם רואים את כל הפרטים האלה שאלוהים נותן על החיים של אברהם. He took Sarah, he took Lot, he took all his goods with him. הוא לקח את שרה, הוא לקח את לוט, הוא לקח את כל הדברים הטובים איתו. Where they went and when they went. לאן הם הלכו ומתי הם הלכו. Why all this detail? הרבה פרטים. למה? למה? למה יש כל כך הרבה פרטים? זה באמת מי היה אברהם, שהיה בן אדם כמונו באיזשהו מקום. כאילו, הוא כן היה אדם חשוב ומשמעותי, אבל היה אדם חוטא. I think to show his belief. Yeah, like he, it's to show that his life is important. Yeah. פשוט להראות שהחיים שלו היו חשובים. Yeah, we see his plusim and minusim. אנחנו רואים את הדברים הטובים ואת הדברים הפחות טובים. But all of his life is important. אבל כל חייו היו חשובים. So before this, in these chapters, big picture. אבל מה שחשוב לראות זה שבפרקים האלה יש תמונה מאוד גדולה. But now we even know what his wife looked like. עכשיו אנחנו גם יודעים אפילו איך אשתו נראית. Okay, not exactly. We just know she was very beautiful. אנחנו רק יודעים שהיא הייתה מאוד יפה. And we see that even when Abraham does what is wrong, God still blesses him. ואנחנו עדיין רואים שלמרות שאברהם עושה דברים לא טובים, אלוהים עדיין ממשיך לברך אותו. They go to Egypt because of the famine. He tells Sarah,
You need to lie. Don't say you're my wife. כשהם הולכים למצרים, אברהם אומר לאשתו, תשקרי שאת לא אשתי. Okay, what do you think? Should Sarah have done that? מה אתם חושבים, ששרה עשתה את זה? Of course not. Of course not. No, she should have said, Bali, Yakara. No. כמובן שהיא סירבה, But she did it. Okay? אבל היא בכל זאת עשתה את זה. And so God protects them, אנחנו רואים שאלוהים בסוף מגן עליהם, and Pharaoh realizes, whoa, he's important. ומלך פרעה מבין שאסור לגעת ושהם חשובים. And so he lets him go. אז הוא מניח להם ללכת. Verse 16, and he treated Abram well. Which words? Verse 16, chapter 12. 16. ואז בפסוק 16, ולאברהם היטיב בעבורה ויהי לו צאן, רגע, Yeah. wait, 16, כן. 16? Are you sure? 1:16. כאילו, פרעה... כן, ולאברהם היטיב בעבורה ויהי לו צאן ובקר וחמורים ועבדים ושפחות ואתונות וגמלים. Okay, this is not normally what you do to someone who just brought God's judgment on you, right? זה בעצם לא סביר לעשות למישהו That caused you problems, זה לא סביר לעשות את זה עבור מישהו שעשה לך בעיות, right? נכון? Why is God good to Abraham even when he does these? למה שטויות. ממשיך לעשות, למה אלוהים ממשיך להיות טוב אליהם למרות שהם עשו כל מיני שטויות? Because God has a plan. כי לאלוהים יש תוכנית, Yeah. כי אלוהים מקיים את ההבטחות שלו, לא משנה מה. Even when man is not faithful, God is faithful. גם אם האדם לא נאמן, אלוהים נאמן. And we see this is the nature of God. אנחנו רואים בעצם שזה טבע אלוהים. He's good to people even when they don't deserve it. הוא טוב לאנשים גם אם הם לא, גם אם זה לא מגיע להם. Which reminds us, by the way, he didn't deserve the covenant that שזה God gave בעצם him. מזכיר לנו שזה לא באמת הגיע לו הברית. Okay, so Abraham returns to the land. אז אברהם חוזר לארץ. Chapters 13 and 14 are the long story of this. פרקים י"ג this וי"ד, זה בעצם פרקים ארוכים על הסיפור. It's about the war that. זה על המלחמה. So we see that wars have been happening in Israel. אנחנו רואים even את from a long המלחמה שמתחילה בארץ ישראל גם באותה תקופה. It starts with Abraham separating from Lot. אנחנו רואים שזה מתחיל מזה שאברהם מתפצל מלוט. And Abraham gives him the choice. You choose wherever you want. ואברהם בעצם נותן ללוט את האפשרות לבחור, לקחת מה שהוא רוצה. And Lot chooses the most beautiful spot, but it wasn't the most spiritual spot. ולוט בוחר בעצם את המקום הכי יפה, אבל לא בדיוק המקום הכי מועיל מבחינה רוחנית. Because we read in verse 13, the men of Sodom were wicked exceedingly and sinners against the Lord. Chapter 13. ואז 13. אנחנו רואים בעצם בפרק י"ג פסוק 13, ואנשי סדום רעים וחטאים לאדוני מאוד. So 13 is the unlucky number. This is the unlucky number for Sodom. Okay. Never אז mind. זה בעצם חוסר, מספר חסר מזל. For Gentiles. For Jewish people, 13 is a good number. Yeah. Okay. So then chapter 14 so now Lot is in the place where the war is going to happen. אז לוט בעצם נמצא במקום שבו יתחיל המלחמה. And we read about the war, and Lot and his family are taken as captives. ואנחנו קוראים על זה שהתחילה המלחמה, ואז לוט ומשפחתו נלקחים כשבויים. So Abram gets together his commandos, and they go after them. אז אברהם לוקח את אנשיו, והם הולכים אחריהם. And they chased after them all the way to Damascus. אז הם רדפו אחריהם כל הדרך עד לדמשק. And they have a surprise attack. They defeat them. They bring Lot back. ואז הייתה מתקפת הפתעה, ומנצחים אותם, ומחזירים בחזרה את לוט והמשפחה. And then when they return back
Melchizedek comes out to bless him. כשהם חוזרים חזרה, מלכי צדק? Which chapter are you? Chapter 14, Chapter 14, verse 18. 18. ואז בפרק י"ד פסוק 18, ומלכי צדק מלך שלם הוציא לחם ויין והוא כהן לאל עליון. Now this is surprising. אז זה מאוד מפתיע. So where did this priest come from? מאיפה הגיע הנביא הזה? We don't know. אנחנו לא יודעים. We just see that God has his people at the right place at the right time. אנחנו יודעים שאלוהים מביא בסוף את האנשים הנכונים במקומות הנכונים, בזמנים הנכונים. And he blesses Abram by God Most High. אז הוא מברך בעצם את אלוהים. Now we know that always the greater that blesses the lesser, right? Say it again. The greater person blesses the less important person. אוקיי, אז אנחנו בעצם רואים שהאדם הדגול מברך בסוף את האדם הנחות. So he gives him this wonderful blessing. והוא נותן לו את הברכה הנפלאה הזאת. Okay, and then we see how the king of Sodom, what he says to Abram in verse 21. ואז אנחנו רואים בפסוק 21 מה שמלך סדום אומר. Now, what did Abram just do for the king of Sodom? מה אברהם עשה בשביל מלך סדום? What did Abram do for the king of Sodom? מה אברהם עשה בשביל מלך סדום? כאילו, מה, הוא לא עשה לו כלום? He rescued him. הוא הציל אותו. He defeated the king of Sodom's enemies. It allowed him and Lot to come back. הוא בעצם הביס את האויבים של מלך סדום ואפשר לו לחזור. He went and he rescued him from captivity. הוא בעצם הציל את מלך סדום להיות שבוי. יש לי שאלה. הציל את מלך סדום, וככה אפשר למשא ומתן לשחרר את לוט. כי לוט היה כבול, הוא היה תחת השם. אוקיי, כן. מה שהיא אמרה. You know? So, Abram, he didn't just rescue Lot. He defeated all the other kings from Mesopotamia that had captured the king of Sodom and his allies. אז הוא בעצם, אברהם לא רק הציל את בני משפחה שלו, אלא הביס את כל האויבים של מלך סדום. So Abraham fought on the side of the kings of Canaan. אז בעצם אברהם נלחם לצידו של מלך סדום. Because he wanted to rescue his nephew who was part of the kings of Sodom, kings of Canaan. בגלל שהוא רצה להציל בעצם את האחיין שלו שהיה שבוי. כן, זה על הדרך. Yeah. So now that we know that Abraham saved the king of Sodom, look at how the king of Sodom answers Abraham. אנחנו יודעים בעצם שאברהם עזר למלך סדום, ותראו מה מלך סדום אומר לאברהם. Verse 21. בפסוק 21. ויאמר מלך סדום אל אברהם, תן לי הנפש והרכוש קח לך. So, does he sound very happy? האם הוא נשמע מאוד שמח? He sounds scary. He doesn't even say thank you. הוא אפילו לא אומר תודה. He assumes that Abraham is going to steal all his belongings, right? הוא מניח שאברהם הולך לקחת לו, לגנוב לו את כל הרכוש. And what does Abraham say? ומה אברהם אומר? Lo velo. I'm not going to take even one shoestring. ממש לא, אני לא הולך לקחת שום דבר מהרכוש שלך, אפילו לא שרוך נעל. Because he says, I want you to know that everything I have is a blessing from God, not from you. והוא בעצם אומר לו שכל מה שיש לי זה בעצם ברכת אלוהים ולא... So the point is we see this huge difference. Melchizedek, he gives this wonderful blessing to Abraham. אז אנחנו רואים בעצם שמלכי צדק נותן ברכה מאוד נפלאה לאברהם. And the king of Sodom, who should have said something nice, doesn't even say thank you. ומלך סדום שהיה אמור להגיד משהו נחמד, אפילו לא אומר תודה. Why? למה? Exactly. בגלל שהוא Exactly, because it says that he was wicked exceedingly, he's a sinner. So, what do you expect from the king of Sodom? Where did you read right now? בכללי, בתקופות ההם, הם גאפתנים כאלה, שהמרדים, יש להם את זה, אבל כאילו, מה פה? אבל הוא הציע לו כאילו לקחת רכוש.
הוא הציע לו לקחת רכוש. אבל אסור שלו. כן, אבל כאילו, זה אולי זה You טוב. see that Abraham, he could have taken it. Yeah. נכון, אברהם יכל לקחת לו I mean, Abraham, he was the conquering general here. אברהם בעצם היה הגנרל הכובש פה, כאילו, בסיפור. Sure. הוא יכל לקחת. So, לא הייתה עם ברירה, because Abraham, he was the one who conquered them, but he says, nope, I'm not taking your goods. אבל אברהם סירב לקחת לו את הרכוש. Of course, that's got to be somewhat disappointing, right? Abraham probably was disappointed. אברהם כנראה היה מאוכזב. So he risks his life, and what does he get? אפס. הוא בעצם סיכן את חייו, ומה הוא קיבל? כלום. So therefore, verse 15, ואז chapter 15 rather, בפרק ט"ו, he says, do not fear, Abram, I am a shield to you, your reward will be very great. which Verse 1. ואז בפסוק 1 בט"ו, אחר הדברים האלה היה דבר אדוני אל אברהם במחזה לאמור, אל תירא אברהם, אנוכי מגן לך, שכרך, מה זה? איך אומרים? שכרך הרבה מאוד. הרבה מאוד. שכרך. אמרת את זה נכון. Yeah. The idea, of course, is you got no reward, Abram, for saving all those kings, but I will reward you. אלוהים בעצם אומר לאברהם, עבור כל מה שאתה עשית על זה שהצלת את כל המלכים האלה, אתה לא תקבל כלום, אבל אני אדאג לתת לך. And Abram says, okay, you said you'd bless all the world through my seed. I don't even have one son. ואז בעצם אברהם עונה לו שאוקיי, אתה הבטחת שאתה תברך את כל העולם דרך הזרע שלי, אבל אתה לא נתת לי שום בן. And so verse 5. ואז verse 5, chapter ואז 15. בפסוק 5, ויוצא איתו החוצה ויאמר, הבט נא השמיימה, וספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם, ויאמר לו, כה יהיה זרעך. Count the stars. תספור את הכוכבים. Such a beautiful phrase. איזה ביטוי יפה. And now verse 6 is one of the most important, again, one of those verses you need to circle. ואז פסוק 6, זה פסוק שאני מציע שתסמנו, והאמן באלוהים ויחשבה לו לצדקה. Chapter 6. בט"ו. This is salvation by grace through faith. זאת בעצם ישועה דרך, באמצעות חסד דרך אמונה. You can't, Abram could not earn God's righteousness. אברהם לא יכל בעצם להרוויח את צדקת אלוהים. But God gave it to him as a gift. אבל אלוהים נתן לו את הצדקה הזאת כמתנה. Because there's nothing that a sinner needs more than righteousness. אין משהו שאדם חוטא צריך יותר מאשר צדקה. In our sin, we're in the same place as the world that was destroyed by the flood. החטא שלנו בעצם מביא אותנו לאותו מקום של העולם שנהרס על ידי המבול. We need righteousness so that we won't be judged. אנחנו צריכים צדקה כדי שאנחנו לא נשפט. Now, is this the first time that Abram had believed God? האם זה פעם ראשונה שאברהם האמין באלוהים? No. I don't think it's the first time. Okay, she thinks it's not. Okay. I just remember that Just my opinion. also the New Testament. Exactly. Now, if I type the same sentence, I see it in Romans 4:3, and also again Yaakov, Yeah. Yeah, and in Galatians, this is verse 6 of chapter 15 is the theme of the Apostle Paul's life. אז פסוק 6, what? Can you take? בפרק ט"ו בפסוק 6, It's the theme of the life of the Apostle Paul.
זה בעצם הנושא בחייו של שאול השליח. Before, he was trying to be righteous by his own deeds. לפני שהוא האמין, הוא רצה להיות בעצם צדיק דרך מעשיו. You know why? אתם יודעים למה? Because he never read this verse. כי מעולם לא קרא את הפסוק הזה. I'm joking. Of course he read this verse. אני צוחק, כמובן שהוא קרא את הפסוק הזה. But he just it's like he didn't read it. אבל זה כאילו הוא לא קרא את הפסוק הזה. He got to verse 5 and he went right to verse 7. הוא בעצם הגיע עד לפסוק 5 ואז דילג לפסוק 7. So when we tell people about our faith, we're not telling them something new. כשאנחנו בעצם מספרים לאנשים על האמונה שלנו, אנחנו לא מספרים להם משהו חדש. This is from the time of Abraham, the father of all the faithful. הפסוק הזה בעצם הגיע מתקופת אברהם, האב של כולנו. Okay. And with that, we'll take a break and we'll come back אז פה אנחנו נעצור עד להפסקה in 10 minutes. ונחזור עוד 10 דקות. אז אנחנו בעצם אמרנו שישוע דרך אמונה זה עוד מימי אברהם. So we see that Abraham had faith. אז אנחנו בעצם רואים שלאברהם היה אמונה. He also had a question. וגם and also had a question. שאלה. וגם היו לו שאלות. שאלה. שאלה. He said, I believe you, God. How's it going to happen? הוא בעצם שאל, אני מאמין בך אלוהים, אבל איך זה יקרה? So he said, okay, let me prove it. ואז אלוהים אומר, אוקיי, תן לי להוכיח לך. So he says, bring me these animals, cut them in half, lay them down. הוא בעצם אומר, תביא כל מיני חיות, תחתוך אותם, ותניח אותם. Yeah, so this was the practice of the ancient world. אז זה בעצם המסורת של זה היה בעצם המנהגים של העולם העתיק. When they would make agreements, important agreements, they would get animals, they'd cut them in two and make a pathway between the two halves of the animals. אז מה שהם בעצם עשו כשהגיעו לאיזושהי הסכמה, הם היו חותכים חיות לחצי, מפרידים אותם ובעצם עוברים בין שני החתיכות. And then the two people making the agreement that hold hands and walk between the animals. אז בעצם שני האנשים שעושים את ההסכמה הזאת, מחזיקים ידיים ועוברים בין החתיכות של החיות. And the idea is, if I don't keep my agreement, you can make me like the animals. הרעיון הוא שאם אני לא מקיים את ההסכם הזה, אז אתה מחויב בעצם להפוך אותי לחתוך אותי לחצי כמו החיות האלה. כן. And then after that, ואז אחרי זה, al ha'esh. Because לעשות אותך על האש. you already have the animals, everything's mukhan, everything's ready. אז אחרי שכבר חתכו את החיות האלה, הם אכלו ביחד ועשו ארוחה. So how does God do this? אז איך אלוהים עושה את זה? First, God makes a promise to him, a prediction that his descendants will go down to Egypt. אלוהים בעצם אומר לו, חוזה בשבילו, שהם יגיעו בסוף למצרים. Okay, he doesn't say Egypt, he says a land. הוא לא במכוון אומר מצרים, הוא אומר לאיזושהי אדמה. And then this smoking torture oven passes between the animals. ואז יש בעצם איזשהו עמוד אש חם, תנור חם שעובר בין החיות. And Abraham just looks. ואברהם פשוט מסתכל. Why didn't Abraham go through with God? למה אלוהים לא עבר בין החיות המבוטרות עם אלוהים? Because it doesn't depend on Abraham. It only depends on God. בגלל שההבטחה הזאת לא תלויה בו, אלא תלויה רק באלוהים. So by this, God is saying, I promise to you, I will keep my covenant. אז דרך זה אלוהים בעצם מצהיר שהוא מבטיח שהוא יקיים את הברית הזאת. But doesn't it, like, it's written that God made him fall asleep. Yes. So Abraham, how did he see it?
I don't know. I guess he opened his eyes. He saw that God already ט"ו. went through, no? When you woke Well, up. so obviously, I think he had to wake up so he could hear what God was saying, right? אני מניח שאברהם היה צריך להתעורר משענתו, לכך שהוא יוכל לשמוע מה אלוהים אומר לו. So I think that's what happened. Yeah. Could it be a vision? Yeah. יכול להיות שזה היה חזון? חלום? I'm translating her. What? She said maybe it could have been a vision Um, when he fell asleep. well, it says that it could have been, but it says that God actually went through between the pieces of the animals. יכול להיות שזה היה חזון, אבל באמת כתוב שאלוהים עבר בין החיות החתוכות. Okay, so Abraham says, okay, God promised we'll have a son. אז אברהם בסוף מגיע למסקנה שאוקיי, אלוהים הבטיח שיהיה לנו בן. So he goes home אז הוא ממשיך בדרכו, and he says, Sarah, God says we're going to have a son. ואז הוא מגיע לשרה ואומר, אלוהים הבטיח שיהיה לנו בן. And Sarah says, ושרה אומרת, well, are you crazy? מה, אתה השתגעת? Don't you know how old I am? אתה לא יודע בת כמה אני? And so Sarah says, okay, I have a way to make this come true. ואז שרה חשבה על איזושהי דרך שזה יכול להתגשם. And what was her idea? ומה היה הרעיון שלה? Hagar. הגר. Is it a good idea? האם זה היה רעיון טוב? No, it wasn't a good idea. לא, זה לא היה רעיון טוב. And so we have this story about how she blames Abraham, says, it's your fault that we did this. ואז אנחנו רואים את ההיסטוריה שבעצם בסוף היא מאשימה את אברהם על זה שזה היה הרעיון שלו. Abraham says, hey, you don't like it, then do something. ואז אברהם אמר, אוקיי, אם את לא אוהבת את זה, אז תעשי משהו. And so she says, so what does Sarah do? ומה שרה עושה? So it says, chutza, Hagar. לגרש אותה. Okay, was that a good decision? האם זה היה רעיון טוב? No, לא. no. And so God appears to Hagar. We have this. אלוהים בעצם מופיע מול הגר. And verse 13, ואנחנו בפרק ט"ז, פסוק 13. you are a God who sees. ותקרא שם אדוני הדובר אליה, אתה אל רואי, כי אמרה הגם הלום ראיתי אחרי רואי. Okay, ט"ז 13. so verse 16, chapter 16, that didn't work. אז אנחנו בפרק 16. So finally, in chapter 17, ואז אנחנו מגיעים לפרק 17 י"ז. verse 2, God says, Abraham, by the way, I will establish my covenant between me and you. ואז בפסוק 2 הוא אומר, ואתנה בריתי ביני ובינך, וארבה אותך במאוד מאוד. And he says, okay, your name is no longer Avram, but Avraham. ואז הוא בעצם אומר, שמך כבר לא אברהם, אלא אברהם. Okay, what did Abraham do to deserve this new wonderful name? מה אברהם עשה כדי לקבל את השם החדש הזה? Yes, what did he do to deserve the name? מה הוא עשה כדי לקבל את השם הזה? כלום. Yeah, it's God's grace. He זה says, פשוט חסד אלוהים. you'll be a father of many nations because I promised to make you a father of many אתה nations. תהיה אב להמון עמים, כי אני הבטחתי לך. He says, now every covenant has a sign, right? לכל ברית יש סימן, נכון? What's the sign of this covenant? אז מה הסימן של הברית הזה? Yes. ברית מילה. And so that's what he does. אז זה מה שהוא עושה. Abraham, he himself is circumcised. Ishmael is circumcised. All of them. אברהם עובר את הברית מילה, וכולם בעצם עוברים שם ברית מילה. So Abraham responds in faith. אז אברהם בעצם נהנה באמונה. God promised, he gave a covenant, and this is the sign of the covenant. אלוהים הבטיח, הוא נתן את הברית הזאת, וזה הסימן של הברית. Then in chapter 18, ואז בפסוק 16, the angels. 19?
18. 18, סליחה, בפסוק 18. י"ט? י"ט? I don't know. What's Chapter? 18? What's 18? י"ח, סליחה, בפרק, chapter 18? Chapter 18. י"ח. פרק 18. Yeah. And so these men appear. ואז Three men. ואז פתאום מופיעים 3 אנשים. 3 גברים. And Abraham, we see that he's a good, righteous man because he's hospitable. אנחנו רואים שאברהם הוא אדם מאוד טוב כי הוא מאוד מארח. And so he makes a feast for them. הוא מכין להם סעודה. And we have this wonderful interchange. ואז אנחנו רואים בעצם את השיחה הנפלאה הזאת. And so one of the men says, okay, next year this time, Sarah's going to have a baby. ואז אחד מהם אומר שפעם הבאה אנחנו נראה שלשרה יהיה ילד. And what does Sarah say? ואיך שרה מגיבה? Done yet. What? כן לא. בטח שלא. בטח שלא. She goes, ha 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 ha. והיא מתחילה לצחוק. And he says, hey, why is Sarah laughing? ואז שואלים למה שרה צוחקת. She says, who laughed? I didn't laugh. I didn't laugh. ואז היא בעצם אומרת, אני לא יודעת מי... You laughed. How does the man know that she laughed in her heart? She just laughed in her heart, right? She wasn't like, ah, she wasn't laughing, and she did it quietly. She didn't want to embarrass the man. היא פשוט צחקה בליבה, היא לא צחקה באמת בקול רם מולם. היא לא רצתה... It says, verse 12, she laughed to herself. כתוב שהיא צחקה עם עצמה. So all of a sudden, Sarah realizes this man reads hearts. ואז באותו רגע היא הבינה שהאדם הזה קורא את הלב. That's strange and scary. זה מאוד מוזר ומפחיד. And so we have this beautiful phrase, verse 14, ואז בפסוק 14 יש את האמרה הנפלאה הזאת. is anything too difficult for Adonai? האם יש, היפלא מאדוני דבר? כאילו, האם יש משהו שקשה לעשות? Okay, so that's, and so we realize that one of these men has to be more than just a man. אז אנחנו בעצם מבינים שאחד מהאנשים האלה חייב להיות יותר מסתם בן אדם. And then we get to verse 17. ואז אנחנו מגיעים לפסוק 17. We say the men rose, and then Adonai says to Abraham, shall I hide from, he says to Adonai says to the other guys, should I hide from Abraham? What I'm going to do? ואז הוא בעצם קם משם, ואלוהים אומר, ויאמר, ואדוני אמר, המכסה אני מאברהם אשר אני עושה. What does this mean? מה זה אומר הפסוק הזה? It means that one of the 3 men was Adonai, the Lord. זה אומר שאחד משלושת האנשים האלה היה אלוהים. Now, you probably know that the rabbis have had all different interesting interpretations of this. שהרבנים אמרו כל מיני פרשנויות שונות לפסוק הזה. But what it means is God, the Lord, Adonai, appeared in the form of a man. אנחנו יודעים אבל שאלוהים בעצם התגלה מול אברהם בדמות אדם. And finally, there was a rabbi who wrote a book. He says, by the way, God appeared in the form of a man in the Tanakh. ויש איזשהו ספר של רב אחד שכן כתב על זה שאלוהים התגלה מול אברהם כדמות אדם. And he said, okay, for about 2,000 years, all the rabbis have saying that doesn't happen, but it happened. במשך 2000 שנה הרבנים אומרים שזה לא קרה וזה קרה. Okay, so friends, אז חברים, when we say to people that Yeshua min Nazaret, he was God who appeared as a man, this is not the first time we see it. אז כשאנחנו בעצם אומרים לאנשים שישוע מנצרת הוא בעצם אלוהים שהתגלה בדמות אדם, זה לא הדבר הראשון, זה לא פעם ראשונה שזה קורה. Okay, so then we have... Can I ask a question? Sure, but only if I know the answer. Who is the rabbi? Rabbi, I forget. Benjamin Zumer? And okay, he's an academic. He's also a rabbi. He's an academic from the United States. I'll tell you his name later. I can't remember. Yes, Benjamin. Benjamin Zumer? Yes, Benjamin Sommer. כן, זה הרב שבעצם אמר את זה. Okay, shut up. As this rabbi also talked about the Trinity.
The Trinity? He called it the fluidity of God. פה הוא אמר, Other flu? Okay, there you go. הנה. אז הרב בנג'מין אמר, סומנר. הבנתם, Yeah, Benny. Rabbi Benny. Yeah. הרב בני. Yeah. קוראים לו בנימין, הוא דיבר גם על השילוש, הוא אמר שהשילוש גם נמצא בתנ"ך. Yeah. הרב So, הזה גם דיבר על השילוש. yeah. אבל הוא קרא לו בשם אחר, כאילו, הוא קרא לו הנזילות של אלוהים. Yeah, because, yeah, we can't say, yeah, you can't say Trinity. It doesn't work. Yeah. תודה. So beginning in verse 22, we see the doom of Sodom, ואז, the destruction of Sodom. ואז מפסוק 20 אנחנו בעצם רואים את החורבן של סדום. And we remember the story ואנחנו זוכרים את הסיפור. that the angels have to come to rescue them. המלאכים היו צריכים להגיע ולהציל אותם. Lot's wife, she didn't get rescued. אשת לוט לא ניצלה. She did, but she looked back. She did exit. Yeah. היא כן יצאה מסדום, אבל היא הסתכלה לאחור והתאבנה. And then we have this very disturbing story about Lot and his two daughters. ואז אנחנו קוראים על הסיפור של לוט ושתי הבנות שלו. Yeah, so you read this as like, boy, why am I reading כשאנחנו this? קוראים את זה, אז אנחנו בעצם אומרים לעצמנו, אוי ואבוי, למה אנחנו קוראים את זה? We see that the scripture does not hide sin from us. אנחנו כן רואים שהכתובים לא מסתירים את החטא בפנינו. And we also see that these two people groups that ended up being the enemies of Israel, they didn't come from a very good place. אנחנו כן רואים ששני הקבוצות אויבים של עם ישראל לא הגיעו ממקום טוב כל כך. Chapters 20 and 21, פסוק chapter, בפרקים כ' וכ' א', it's the story of Abraham's fear and God's answer. זה הסיפור על פחד אברהם ועל התגובה של אלוהים. So they go to the Negev, אז הם הולכים לנגב, and what does he say to Sarah? ומה הוא אומר לשרה? He says it again. He says, תגידי okay. שאת אחותי. He says, don't tell them you're my wife. Just say you're my sister, okay? אל תגידי להם שאת אשתי, תגידי להם שאת אחותי. And what does Sarah say? ומה שרה אומרת? No, בוודאי, יקר. Yeah. Does it work? האם זה עבד? No, it didn't work. לא, זה לא עבד. But God intervenes, אבל אלוהים מתערב, and he tells Avimelech, והוא אומר לאבימלך, don't touch her. אל תיגע בה. And so then he comes and says, hey, why didn't you tell me? ואז הוא בסוף מגיע אליהם ואומר להם, למה אמרתם לי את זה? And what was Abraham's problem? ומה היה הבעיה של אברהם? פחדתי. פחדתי. So, friends, I'm preaching to myself. Many times we fall into sin when we are afraid. אנחנו הרבה פעמים נופלים לחטא בגלל שאנחנו מפחדים. And our fear will take us to places we shouldn't go. ופחד ייקח אותנו למקומות שאנחנו לא צריכים להגיע אליהם. So that's Abraham's fear. אז זה בעצם פחד אברהם. And then what happens in verse 20, in chapter 21, ואז בפרק כ"א, we see he had no reason to be afraid. אנחנו רואים שבעצם לא היה לו באמת סיבה אמיתית לפחד. Because God did give him a son. בגלל שאלוהים באמת נתן לו בן. And so Abraham gave him the sign of the covenant, circumcised him when he was 8 days old. אז אברהם בעצם הציג את הברית אלוהים דרך הברית מילה שהוא עשה לבן שלו בגיל 8. So we go from, in chapter 21, verse 7, we go from 8 days old to like maybe 3 years old. ואז אנחנו בעצם בפרק כ"א מפסוק 7, אנחנו בעצם מגיעים מגיל 8 ימים של יצחק לגיל 3. He says, the child grew and was weaned, and Abraham made a great feast
on the day that Isaac was weaned. בפסוק 8 כתוב, ויגדל הילד ויגמל ויעש אברהם משתה גדול ביום היגמל את יצחק. And how did Ishmael react to this? ואיך ישמעאל בעצם מגיב לזה? לא ממש. He was not happy, and so he ישמעאל לא היה כל mocked, כך מרוצה, he mocked Isaac. והוא פשוט זלזל ביצחק. And because of that, Ishmael and his mother were cast out. ובגלל זה ישמעאל ואימא שלו גורשו. But Hagar. הגר. And again, we see that in her time of distress, God appears to Hagar and blesses her. ואנחנו רואים גם בזמן הקשה הזה של הגר, אלוהים מתגלה שוב להגר ומברך אותה. And promises to make Ishmael into a great nation. והוא מבטיח שהוא יהפוך את ישמעאל לאומה גדולה. Now, of course, we know that this was the beginning of the conflict that Israel, the modern state of Israel, is still suffering from. ואנחנו יודעים שזה בעצם הסכסוך, כאילו משם התחיל הסכסוך שהיום ישראל המודרנית סובלת ממנו. So we know that the consequences for sin can be very long. ואנחנו יודעים שההשלכות של החטא יכולות להגיע מאוד רחוק. And then the end of chapter 21 is this conflict with Avimelech, the ואז Philistine. בסוף פרק כ"א אנחנו רואים בעצם את המחלוקת עם אבימלך. Now the next important event is in chapter 22. וזה מסתיים בפסוק 22. This is the offering of Isaac. פה אנחנו בעצם רואים את הקורבן של יצחק, את המנחה שלו. And a key point in this is verse 5. והמפתח שאנחנו רואים פה זה בעצם פסוק 5, in 22, right? Yes, 22 פסוק verse 5. 5 בפרק כ"ב. ויאמר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלך עד כה ונשתחווה ונשובו אליכם. So he said, he didn't say, we will go and I myself, Levadi, will come back. אז הוא בעצם לא אומר לאנשים שלו שהוא ילך וישוב לבד. He said, we will return. הוא אומר, אנחנו נשוב. Right? It's plural. אנחנו. זה מה שהוא אומר. Yeah. It's not a singular noun, it's a plural noun. This is grammatical proof that Abraham believed in the resurrection. זה בעצם הוכחה לכך שאברהם האמין בתחיית מתים. Because Abraham knew what he was going to do. אברהם ידע מה הוא הולך לעשות. He said, God told me to offer him, so I'm going to kill my son. הוא אמר, אלוהים אמר לי להקריב את הבן שלי, אז אני הולך להקריב את הבן שלי. I'm going to offer him up as a sacrifice, but God will raise him from the dead because without my son, God's blessing cannot come to all the earth. הוא אמר לעצמו שהוא הולך להקריב את הבן שלו, אבל הוא ידע שאלוהים הולך לברך אותו דרך בנו יצחק. אז הוא חייב לשוב איתו ולהחזיר אותו לחיים. And so therefore he says, ואז הוא אומר, he says, I will greatly bless you. where? And several times he says it in ואז הוא אומר כמה פעמים שהוא פשוט יברך אותו. verse 17, verse 18. בפסוקים 17, 18. Now, the key point here in whom did Abraham offer instead of Isaac? מה בסוף אברהם הקריב במקום את יצחק? Yeah. And so he says, the Lord will provide. אלוהים יספק. זה מה שהוא אומר. What is this a picture of? איזה תמונה יש לנו פה? Who should have died? מי היה אמור למות? Yitzhak.
Yitzhak. יצחק היה אמור למות. What did God provide in place of that? מה אלוהים סיפק במקומו? A sacrifice. קורבן. And so this is a picture of what we call a sacrifice of substitution. אז פה אנחנו בעצם רואים את הרעיון של קורבן ההחלפה. Like, Yeah. instead, Yes. על זה שבעצם אלוהים מחליף את הקורבנות. Yes, Brian, sorry, where is written that Abraham said that the Lord would provide? Verse 12. Well, I'm sorry, no, verse 14. 14. Yeah, the Lord will provide. And also verse 8. Verse 8, verse 14. ואמר אברהם אלוהים, יראה לו הסה לעולה, בני וילכו שניהם יחדיו, בפסוק 8. So, this is a picture of what Jesus did for us. זה בעצם תמונה הגדולה של מה שישוע עשה עבורנו. Who should have suffered for our sin? מי היה בעצם צריך לשלם את המחיר על החטא? We should. אנחנו. In place of us, God provides a lamb. ובמקומנו אלוהים בעצם מספק את הסה. And so this is a picture of that, of one person is supposed to die, but God provides someone else. זאת בעצם התמונה שאלוהים מספק לנו פה, זה שבן אדם אחד היה צריך למות, אבל And this is, במקום הוא מספק again, את this is not what Abraham expected. He didn't expect this. אברהם לא ציפה לזה. He didn't know that this would happen. הוא לא ידע שזה מה שיקרה. And this is, you could say, the surprise of God's grace. וזה בעצם טוב להגיד שזאת ההפתעה של חסד אלוהים. And then, because of that, so you understand, because of Abraham's faith, because of the obedience of his faith, we have this picture of the firstborn son being offered as a sacrifice for sin. אז פה אנחנו בעצם רואים, בגלל הציות ודרך האמונה של אברהם, ואנחנו רואים דרך הקורבן של הבן הבכור, את התמונה הגדולה של... So, if people tell you, when we tell people that Jesus died for our sins, כשאנחנו אומרים בעצם לאנשים שישוע מת עבור החטאים שלנו, and they say, oh no, that's not, we don't believe that. ואז הם עונים, לא, אנחנו לא מאמינים בזה, Ask them, have you read Genesis 22? אז אנחנו צריכים לשאול, האם קראתם את בראשית כ"ב? This is what happened in Genesis 22. זה מה שקרה בראשית כ"ב. Abraham was supposed to offer his firstborn son. אברהם היה צריך להקריב את הבן הבכור שלו, Instead, God provided another lamb. אבל במקום הוא מספק את הסה. Yeah. יש לי שאלה. Yes. האם במעמד הזה אלוהים הראה לאברהם את התוכנית האלוהית שלו? כאילו קדימה? זאת אומרת... Yeah, I think this is, I believe, in a sense, like a prophecy. Yeah. כן, באיזשהו מקום, הפרק הזה בעצם הוא כמו נבואה. הוא כמו חזון למה שעתיד לבוא. Yeah. And why do I say that? ולמה אני אומר את זה? Verse 18, in your seed, all the nations of the earth shall be blessed because you have obeyed my voice. ובפסוק 18 הוא אומר, והתברכו בזרעך כל גויי הארץ, עקב אשר שמעת בקולי. How did God bless? How would God bless all the nations of the earth? איך אלוהים בעצם מברך את כל גויי הארץ, את כל הגויים? Because he obeyed. Yeah. דרך ציווי. Yeah. Yes. That's true. How did God bless all the nations of the earth? איך אלוהים בעצם בירך את כל העמים בארץ? Through the Lord Jesus. דרך ישוע. And the blessing was someone died in place of us. והברכה היא שמישהו מת במקומנו. And I don't think I think there's a reason why this verse and the sacrifice of Isaac are right next to each other. ובגלל זה אני חושב למה הפסוק הזה נכתב ממש צמוד
ההקרבה של יצחק. Okay. So, let's go on. הבה נמשיכה. Chapter 23 is the sad story of Sarah's death. ואז פרק כ"ג זה הסיפור העצוב על המוות של שרה. And in his grief, Abraham has to buy a grave. ובעוול של אברהם הוא מוכרח לקנות קבר. How much did it cost? כמה זה עלה לו? 400 shekels of silver. 4,000 מטבעות כסף. How much is that? כמה זה? That's a lot. זה הרבה. So the price of one slave was 20 shekels. המחיר של עבד אחד היה 20 מטבעות כסף. So this is like the price of 20 slaves. אז זה היה המחיר של כמעט 20 עבדים. And slaves are one of the most expensive commodities in the ancient world. ובעולם העתיק עבד זה היה מצרך יקר. So you understand how Abraham feels. Not only is he grieving the death of his wife, he's saying, okay, God promised to give me this land and I have to pay this much money for a grave? Can you say it again, sorry? Sure, I can say it 2 times, 3 times. How many times do you want to say it? Abraham wasn't only grieving the death of his wife. אברהם הוא לא רק התאבל על מות אשתו. He could have said, God, I thought you said you would give me this land. הוא יכל להגיד שאלוהים פשוט הבטיח שהוא ייתן לנו את האדמה הזאת. He says, why do I have to pay for it? למה אני צריך לשלם? Because he knew it was still in the future. בגלל שהוא ידע שזה משהו שיקרה בעתיד. And also because he was a righteous man. וגם בגלל שהוא היה אדם צדיק. And he didn't want to make problems with his neighbors. והוא לא רצה לעשות בעיות עם השכנים שלו. Chapter 24 is this long account פרק of finding a bride for Isaac. זה בעצם ממש סיפור ארוך על מציאת אישה ליצחק. 67 verses. 67 פסוקים. Why is this so important? למה זה כל כך חשוב? Well, if you've ever gotten married, you understand how important it is. אם אתם עדיין לא התחתנתם, אתם יודעים כמה זה חשוב. And that's why he has all this detail. בגלל זה יש כל כך הרבה פרטים. And of course, it's this very touching story of the servant of Abraham. We don't know his name. How he kneels and he prays, God, help me find the girl. ואנחנו רואים בעצם את הסיפור המאוד מרתק של העבד של יצחק, שפשוט קורא אל ברכיו ומתפלל לאלוהים שתעזור לי למצוא אישה לאדון שלי. And how does God answer? ואיך אלוהים עונה לו? Exactly how he prayed. בדיוק איך שהוא התפלל. So this girl comes and she must have been there an hour. אז פתאום מופיעה אישה והיא שואבת מים, וזה בדיוק... That's a lot of water. Camels drink a lot. בטח הייתה שם הרבה, אז שעבר הרבה מים, וגמלים שותים הרבה מים. And so she's dumping the water and she says, why is this guy staring at me? ואז היא פשוט שואבת את המים, ולא מבינה למה יש את הבחור הזה שמסתכל עליה. And so then he gives her this gold necklace and a ring in her nose. ואז הוא נותן לה שרשרת זהב וחישוק לאף. And she's like, what happened? ואז היא לא מבינה מה קרה שם. Okay, it's a beautiful story. זה סיפור מאוד יפה. With one exception. עם משהו אחד. exception זה משהו שיוצא מן הכלל. Yeah, one thing wasn't so nice. דבר אחד שהיה פחות נחמד. Laban. לבן. לבן. Yeah. לבן. So we know that Uncle Laban, he's not the kind of uncle. אנחנו יודעים שדוד לבן היה פחות נחמד. So לא לצחוק עליי. So Laban says, "Oh, let him keep him here longer. Keep him here longer. Maybe I'll get a bracelet." ולבן מנסה לגרום לעבד להישאר עוד קצת זמן, כי אולי הוא יקבל משהו. And so what does Rebecca say? ומה רבקה אומרת? She says, "No, I think I'll go." אומרת, אוקיי, אולי אני אלך. It's better to be closer to Abraham and farther away from Laban.
עדיף להיות קרובה to Abraham? It's better to be close to? Abraham. זה עדיף להיות קרוב לאברהם מאשר Yeah. להישאר עם לבן. Okay. So, Abraham was his uncle. her Her uncle. it was something like that. I don't know. זה היה שלנו. I think it was, It's written in 29 that Rebecca had a brother and his name was Laban. okay. As brothers. Some people are so technical. I'm sorry. Okay, he was somebody's uncle, I'm sure. So, yeah, yeah. Okay, but you're right. He was his brother. Gam Atzodaka. לבן Okay. היה אח Okay. שלה. Starting chapter 25, we read the history of Isaac. ובתחילת פרק כ"ה אנחנו רואים את ההיסטוריה של the history of Isaac? Yeah. So, yeah, and so it's Of not. Yosef? It's not such a strong, not so much space is given to Isaac. What? We don't read that much about Isaac. אנחנו לא קוראים הרבה על יצחק. Some people say, he was so good, there's nothing to write. יש אנשים שאומרים שהוא היה כל כך טוב שלא היה מה לכתוב עליו. I don't know about that. אני לא יודע לגבי זה. But we do know that that he had two sons. אבל אנחנו כן יודעים שליצחק היו שני בנים. And it said Rebecca sensed that they were struggling in her womb. כתוב שרבקה הרגישה שהם נאבקו ברחם שלה. And God gives her a prophecy in verse 23 of chapter 25. ובפסוק 23 אלוהים נותן לה נבואה, verse 23, right? Yes. And the end of the verse, he says, the ובפסוק- older shall serve the younger. וכתוב רגע. סוף הפסוק. אוקיי, I will read the whole דברי. verse. ויאמר אדוני לה, שני גאים בבטנך ושני לאומים ממאייך יפרדו, ולאום מלאום יאמץ ורב יעבוד צעיר. Yeah. So again, in the ancient world, this is not the way it happens. בעולם העתיק זה לא היה מה שנהוג לעשות. The younger always serve the older. הצעיר תמיד משרת את המבוגר יותר, את הבכור. God says, I don't operate like the world. My plan is not like the world's. זאת אומרת שהתוכנית שלי לא פועל לפי איך שהעולם פועל. And so the end of the chapter gives, you can say, a picture of each of the sons. ואז בסוף הפרק אנחנו רואים בעצם תמונה על כל בן. Esau was the hunter. עשיו, סליחה. Esau, yeah. כן, עשיו היה בעצם Hunter, כן. הוא היה צייד. Yeah. And Yaakov, he was a businessman. ויעקב היה איש ביזנס. Yeah. איש עסקים. But the end of the chapter tells us something about the heart of each of the sons. אבל סוף הפרק אומר לנו משהו על מה מתחולל בלבבות של כל בן. We see that Esau, he says, wow, I'm really hungry, so therefore I'll sell my birthright for a hamburger. אז עשיו בעצם אומר שהוא כל כך רעב שהוא מוכן בעצם למכור את זכותו, את הזכויות שלו בתור הבכור, בשביל לקבל המבורגר, אוכל. Yeah. And Jacob, מרק. no מרק. בשביל לאכול משהו. מישהו אמר המבורגר, אבל מישהו אמר מרק. נו, גם כך. הוא היה ממש אולי המבורגר גם. מי יודע? מי יודע? לא כתוב. אולי לא כתוב. סתם. Yeah, the whole point is he had fleshly desires and he wasn't concerned about future blessing. אז הנקודה היא שהיו לו תשוקות בשרניות, כאילו בשריות, שהוא היה מוכן בעצם לוותר על הזכות שלו בתור הבכור כדי לאכול, כדי למלא אותם. Yeah, I think I said
not future blessing. אה, He cared about the right now. right now and not about future היה לו blessing. אכפת יותר ממה שקורה עכשיו מאשר הברכה העתידית. Yeah. Jacob, he cared about future blessing, יעקב היה לו אכפת מהברכה העתידית, but he had an interesting way of getting it. אבל היה לו דרך מאוד מעניינת להשיג את זה. Okay, neither is really that great, אף אחד מהם לא בדיוק מצוין, but of course, Jacob understood future blessing is more important than marak. אבל יעקב הבין טוב מאוד שהברכה העתידית הרבה יותר חשובה ממרק. Chapter 26 is the story of Isaac and another Abimelech. פרק כ"ו זה הסיפור על יצחק ואבימלך. Another one, the third one. Yeah. Brian? Yes. I feel like it's kind of important. I mean, Yaakov, he really deceived his dad like 3 times live. We haven't got there yet. Okay. Because I feel like that's actually worse. I agree. That's also worse. Gam atzodeket. What's worse? We're not there yet. אנחנו נגיע לזה. Hold the rega. Okay. I know I'm not going very fast, and we only have. Wait, what time is it? What time is it supposed to be done? 3:30? No, really? We have 5 minutes. Okay. So let's go on with Jacob. We need to get at least to the end of Jacob. אז אנחנו ננסה להגיע לפחות לאמצע הסיפור של יעקב. Jacob is from chapters 27 through 36. הסיפור של יעקב מתחיל מפרק כ"ז through to Chapter 36. עד לפרק ל"ו. And chapter 27 is this Rebecca's plan to help her son. אז פרק כ"ז זה בעצם הסיפור של רבקה שמנסה לעזור לבן שלה יצחק. Now, there's several questions. יש פה כמה שאלות. Why in the world did Rebecca think that deceiving her husband was okay? למה בכלל רבקה חשבה שלרמות את בעלה זה רעיון טוב? Another question, why in the world did Isaac think that it was okay to give the blessing to the son to whom God said, don't give him the blessing? למה יצחק חשב שזה רעיון טוב לתת את הברכה לבן שלא הגיע לו את הברכה? So we see that no one's thinking very clearly in this chapter. אנחנו יכולים לראות שאף אחד מהם לא באמת חשב באופן צלול. So if you ask quickly. The angel that told them, no. No, it's a prophecy given to, yeah, Then they knew that. of course. I mean, it's written in the Bible, we all know. Yeah, they knew. כן, הם ידעו למי הגיעה הברכה. But somehow Isaac thought, well, God said that, but no что. אבל משום מה יעקב חשב אוקיי, יצחק? Yeah, Isaac. כן, יצחק ידע שזה מה שהבטיח אלוהים, אבל אמר שבכל זאת. So at the end, after he's already blessed Isaac, then Esau comes and he says, what? You're not going to bless me? אז אחרי שהוא כבר בירך את יעקב, אז עשיו מגיע, ואז הוא מבין שהוא לא הולך לברך אותו. Look at verse 33. ויחרד יצחק חרדה גדולה עד מאוד, ויאמר, מאיפה הוא הצד צייד ויבוא לי ואכול מכל, בטרם תבוא ואברכהו גם ברוך יהיה. Yeah, so finally Isaac says, okay, he will be blessed. אז בסוף יצחק אומר, אוקיי, אז הוא יהיה מבורך. Why? למה? Because God said he would be. בגלל שאלוהים אמר שהוא יהיה מבורך. Esau says, bless me. עשיו אומר, תברך אותי. It's not going to work. אבל זה לא יעבוד. Even though
God had said it. We see that Jacob, he's looking for God's blessing in the wrong way. אנחנו כן, למרות שאלוהים אמר את מה שהוא אמר, אנחנו רואים שיעקב רואה את הברכה הזאת בצורה לא נכונה. And that's really the story of Jacob's life. אז Really? בעצם ההיסטוריה של חייו של יעקב. He keeps on looking for God's blessing in the wrong way, but God keeps blessing him. הוא ממשיך לראות את ברכת אלוהים בצורה לא נכונה, אבל אלוהים ממשיך לברך אותו. He has to flee from his brother, הוא חייב לברוח מאח שלו, and so his parents send him away to Mesopotamia, אז ההורים Padam שלו, Aram. בעצם שולחים אותו to where? מספוטמיה? כן. No, סוריה. כן, כמו סוריה. סוריה צפונה. I was just not sure how to say it in Hebrew. I'm not sure either. Yeah. מספוטמיה. גם אני איתך. All right. And on the way there he has this dream. ואז על הדרך היה לו איזשהו חלום. And it's the ladder that goes from heaven to earth, angels going up and down. ואז הוא בעצם רואה את הסולם שמגיע מהשמיים לאדמה, והוא פשוט רואה מלאכים עוברים דרכו. And it's a picture of God sending his angels to earth, to the place where he was at. ואז זה בעצם תמונה של אלוהים שולח את המלאכים שלו למקום שהוא היה. And then God appears and he blesses him. ואז אלוהים מתגלה אליו ומברך אותו. And again, the end of verse 14, in your descendants, all the families of the earth will be blessed. Behold, I am with you. Wait, where? 14 and 15. 40? 14, verse 20, chapter 28, verse 14 and 15. בפרק כ"ח, פסוק 18. 40? 14. 1-4. ב-14. כן, זה מה שזה. והיה זרעך כעפר הארץ, ופרצת ימה וקדמה וצפונה ונגבה, ונברכו בך כל משפחות האדמה ובזרעך. And verse 15. והנה אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך, והשיבותיך אל האדמה הזאת, כי לא אעזבך עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך. And so he realizes, אז הוא בעצם מבין, even when I have to run for my life from my homeland, God will be with me. גם כשאני צריך לנוס מאדמת אבותיי והבית שלי, אלוהים מברך. And that's what happened when he was there. וזה מה שקרה כשהוא היה שם. He found a wife, הוא מצא אישה. right? Actually, he found two wives. בעצם הוא מצא שני נשים. Okay, one of them was a surprise. Yeah. And again, who's behind all this? ומי היה מאחורי כל זה? Yeah, of course, Uncle Laban, brother Laban. דוד לבן. Now he's an uncle. עכשיו Yeah, הוא דוד. yeah. And so then he gets all these children, all these sons. ואז הוא מביא כל מיני בנים. Now let me ask, is this the right way to get 12 sons? האם זאת הדרך הנכונה להביא 12 ילדים? No. לא. But what happens? אבל מה קרה? Well, there's two things. קרו שני דברים. We see from this point on, אנחנו רואים שמהנקודה הזאת ואילך, from that point on, the sons of Israel always have conflicts with each other. Always. בני ישראל תמיד יש להם סכסוכים אחד עם השני. So the way they started is the way they continued. מהנקודה איך שהם התחילו, וזה ככה המשיך. And the other thing we see, והדבר השני שאנחנו רואים, God continues to bless them. אלוהים ממשיך לברך אותם. שאלה? לא הבנתי, השבטי ישראל זה מלבן או מיעקב. מיעקב. לא, סבבה. Okay. Yeah. Okay. And I see that our time is out. אני רואה שעכשיו הזמן שלנו נגמר. And I see that we didn't quite make it to chapter 50. אנחנו לא הצלחנו להגיע לפרק 50. מצטער. סולחים Okay. לך. Yeah. So we'll come back to Jacob next time and try and go quickly. אז פעם הבאה אנחנו נמשיך מיעקב ולסיים. Yeah. Okay. But we need to stop.